شنيمار اتمول على الصدق לפי מה שנאמר אתמול על הצדק של הקדוש ברוך הוא, מה הכוונה ויש נספים בלא משפט? טוב, אני לא זוכר מה אמרנו אתמול. על כל פנים, עצם הפסוק יש נספים בלא משפט הוא מעורר בכי. כמו שכתוב בגמרא, כנראה חגיגה, דף ה', שרב אחד שהיה מגיע לפסוק הזה היה בוכה. אדם הוא נספה בלא משפט, וזה גם בספר אורות על המלחמה. במלחמה עדיף לפתור דברים בלי מלחמה, אבל לפעמים ריבונו של עולם מחליט שיהיה מלחמה, אז יש רשעים שנכחדים, מעולה, אבל גם צדיקים שנספים ולא משפט, הרי הם צדיקים. איך זה יכול להיות? תשובה, ריבונו של עולם אינו מנהיג את עולמו רק על פי מידה אחת, אלא על פי הרבה מידות. לך השם הגדולה והגבורה ותפארת הנצח ועוד כחובה שמיים וארץ, לך השם הממלכה. שבע, ויש גם ליותר למעלה, חוכמה, בינה ודעת, וגם משפט. משפט, איזון, הגדולה והגבורה ותפארת. תפארת זה איזון, מסודר, מפואר, אבל יש עוד הנהגות לקדוש ברוך הוא חוץ מהמשפט. הוא לא כפוף למשפט. מי שהזמין הלא נעלה, יש פה. יש הרמח"ל, ספר מיוחד על זה, דעת תבונות. הציר המרכזי של ספר דעת תבונות, הנהגת הייחוד והנהגת המשפט. הנהגת המשפט, אנחנו מבינים, צדיק כצדקתו, רשע כרשעתו, ברור. הנהגת הייחוד זה הנהגה של הקדוש ברוך הוא אשר מטרתה להביא אל את העולם לתכליתו האחרונה הנהדרת בקודש, ביום ההוא יש שם אחד ושמו אחד. בשביל זה צריך שגם הרע ישתלב בהנהגה האלוקית, שלא תגיד הקדוש ברוך הוא כשעושה הכל טוב אין בעיות, אבל אם יש רע בעולם כביכול זה חומק ממנו. כמו שאמרו אנשי כת השניות, דואליזם, זרתוסטרה, פרס, ישעיהו מ"ג, יוצר ואוכל שחסר שלום ובורא רע. השם בורא את הרע, ובריאת הרע זה משתלב בסוף להנהגת הייחוד. השם משתמש ברע כדי להגיע לייחוד השם, אף על פי שזה לא הנהגת המשפט. על פי רוב הקדוש ברוך הוא מסדר הנהגת הייחוד והנהגת המשפט שמתחברות לשן ייחוד, אפילו לא חייב. הנה דוגמה
כדי שלא יהיה מופשט. יוסף דיבר, עושה דיבה על אחיו. חמור מאוד. לשון הרע. טוב, להרוג אותו. לא, זה יותר מדי. למכור אותו לעבד. זה משפט. להרוג זה יותר מדי, זה לא משפט. למכור אותו לעבד, נמכר, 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 בית פוטיפר. הוא שם עבד, עבד. אגב, כן, היה עבד, אבל לא, לא קשה. ופוטיפר מעריך אותו, שם אותו על כל ביתו, יפה מאוד. בכל זאת, צריך עונש. יותר, הנהגת המשפט, אשת פוטיפר, על דבר כזה, מוצאים להורג. אבל הייתה שם בחורה, ביתו שלהם, בת שלהם, שאמרה לפוטיפר, היא משקרת. זה אחרת מה שקרה. השתכנע שהיא צודקת, אחר כך יוסף התחתן איתה. אסנת. סנת? לא, אסנת. דיברנו את מה. אז הוא, מה הוא יעשה? להרוג אותו, אבן. שום דבר, סתכסר עם אשתו. בצוער. טוב, אני, עדיין הנהגת המשפט. לא להרוג, אלא בצוער. אבל בצוער זה מקום קשה. טוב, טוב. הוא סגן לשר בית הסוהר, מנהל שם, לא כל כך נורא. גם הוא מתיידד עם שר המשקים ושר האופים, שהם אסירי עילית, מסביר חלומות. מספיק, קיבל עונשו. פרעה, חולם, יאור, והוא משנה למלך. רואים? הנהגת המשפט. עונש, לא יותר מדי, לא טוב פחות מדי, לפעמים קצת יותר, קצת פחות, אם זה קצת פחות, אז הוא לא חוזר בתשובה, אם זה קצת יותר, זה הסבר, סיפור יוסף, שאגב, הוא הסיפור הכי ארוך בתנ"ך, 4 פרשיות, ממש הנהגת המשפט. הנהגת הייחוד. גר יהיה זרעך 400 שנה. 400 שנה במצרים, שהם כמו חמאסניקים, יחסלו אותנו. ישעבדו אותנו לעבדים, ולא יודע מה עוד יעשו לנו. אולי יזרוקו לנו את הילדים ליאור. אי אפשר לדעת. בעיה. איך נחזיק 400 שנה שם? צריך יהודי במשרה גבוהה מאוד, והוא יגן. איזה בדיחה. יהודי ילך ויגיד, אני רוצה להיות משנה למלך, כן, כן, שם, בית חולים וחולי נפש. צריך שיגיע לשם על ידי תחבולה. פרעה חולם, וטיפה עם רוחו הוא מוטרד. הוא מבין שזה חלום כלכלי, כלכלת מצרים זה רשום. אז הוא יחלום, ולא ידעו לפתור. והוא יבוא לפתור. אבל איפה הוא צץ? מה, ישלחו לו מייל לארץ כנען? לא, לא, לא. נסדר שיהיה מיודד עם שר האופים ושר המשקים, ושהם יחלמו, ויהיו יחד בבית הסוהר, כי אחרת, איך יהיה את גם? מה, יגידו שלום? אתה רוצה להיות חבר שלי, כמו בגן? איך יהיו חברים שלו? בבית הסוהר, כולם חברים. אז הם יהיו חברים שלו, ואחר כך, שניהם יחלמו, טוב, לא? שניהם יתקיימו, אחד, במקרה, שניים, יספר לפרעה. אבל, הוא לא כלכלן, הבן אדם הזה, יוסף, הוא יודע שאז פוסקים. לא, שר האופים, שניהם ממונים על הכלכלה.
שיחות נחמדות, הוא כלכלן, וזהו. כן, אבל איך ייכנס לבית הסוהר? מה, ידפוק בדלת, שלום, נכנס לבית סוהר? נכון. אפשר שיעשה עבירה. אבל אם הוא יזהר עבירה, הורגים אותו למקום. צריך לעשות את זה בחוכמה, שיעשה עבירה, ולא הרגו אותו, יגיע לבית הסוהר. היא תלשין עליו, וככה יגיע לבית הסוהר. אישה תלשין עליו. כן, אבל הוא יגיע לשם. הוא יגיע לשם, אצל פוטיפר ימכור אותו לעבד. ונסדר שיהיה יפה, באמת, יפה, והיא תרצה אותו, והיא תלשין, שקרים, והוא יעזור. אבל היא יגיע לבית פוטיפר, אין לו מה לעשות בחיים. ימכר לעבד. איפה, בכנען? לא. נמכר, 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 נמכר. פסים. ארבע פעמים נמכר, יגיע לצרכן. אבל למה שהיא מאחר? אחים יתרכזו עליו, כי הוא מספר דיבתם אל החיים. זה לא יאמן הסיפור הזה. התרקום האלוקי הזה, זה לא יאמן. זה הנהגת הייחוד. כמובן אין סתירה. הנהגת הייחוד, הנהגת המשפט, כי כל מה שקרה ליוסף, מגיע לו. מצד שני, זה הנהגת הייחוד. בספר אבן שלמה, הגרא, יש נספה ולא משפט, אבל לא בצדק. לא בצדק, הגנבה, הפקרות. לא הפקרות. הכל שהיה לסדר הנהגה אלוקית. זה הצדק. זה צודק. מה שהשם עושה, אבל זה לא משפט. אז יש הנהגות שונות לקדוש ברוך הוא. כל מי שלוחם, אומר הרמב״ם, כולם מצטטים, הלכות מלכים, פרק ז', לא יקרה לו שום דבר. אבל אתה רואה איך אני לוחם, אין לו שום דבר. סיבות אחרות. לא בגלל המלחמה הוא נהרג. בגלל סיבה אחרת. איזה סיבה? סיבה, יש הרבה סיבות. כל הולך 400 בארץ ישראל וחלק לא בבא. כל המלבין תורה ב-40 אין לו חבר ב-40. אבל גם הלך 400 וגם הלבין, מה יהיה? 100 פעמים הוא עשה דברים יש לו חלק, 100 פעמים אין לו חלק. הקדוש ברוך הוא עושה תמהיל, מרכיב את הכל. איך עושים תמהיל? פותרים גמרא. יש משנה, יש משנה, יש משנה, יש משנה. דבר אחד. וגם בגמרא, הראשונים. יש גמרא, יש גמרא, יש גמרא, כל גמרא אומר דבר אחר. והאחרונים הראשונים. ספר דרך השם לרמח"ל הנ"ל. אין בידינו לא שלוות הרשעים ולא ייסור הצדיקים. בכוונה, רשעים יש להם שלווה, לנו אין שלווה. רשעים יש להם, לנו לא. וגם אין לנו ייסור הצדיקים, לא מצדיקים. אבל הוא מסביר אחרת. אין בידינו להבין. אני חושב גם רבי עובד, אני אומר, דנו רבי הרגיע באותו מרצה. אין בידינו להבין. כמו שכתוב בגמרא, שהוא שאל אותו, ולא היה בידינו. אנחנו יודעים היטב את החשבונות האלוקיים השונים. מלא גמרות בכל הכיוונים. עבירה כזאת, עונש כזה, אבל אדם יש לו 1,000 עבירות ו1,000 מצוות. איך הקשור מרכיב את זה יחד. זה אנחנו יודעים. יש לו חשבונות, לפעמים הוא רוצה, יש לו חשבונות שאדם ימות בגיל 20, למה? לא יודע למה. עת למות, קהלת פרק ג' מבלי שימצא אדם, איזה דבר אלוהים מראש עד סוף. כלומר, אני לא יודע מה קרה לנשמה הזאת לפני שנולדה.
ואני לא יודע מה יקרה לנשמה הזאת אחרי שתמות. ואולי שם הפתרון? איך אתה יודע? גזירות תח ותת. אמרו גדולי ישראל, זה אלה שעבדו עבודה זרה בבית ראשון. והקדוש ברוך הוא חמל עליהם, עכשיו הם חוטפים. עשרים וארבע אלף תלמידים של רבי עקיבא לא נהגו כבוד זה בזה, ולכן מתו. בגלל שלא נהגו כבוד מתים? ולמה שנהגו כבוד? ואבטרה כמוך. ספר עשרה מאמרות הרבי מנחם עזריה מפנו. זה 24,000 שעבדו עבודה זרה וזנות בסוף פרשת בלק. ועכשיו הם שילמו. אוי, בשביל עובדי עבודה זרה, נרשן עבודה זרה ובזנות. איפה החינוך של רבי עקיבא? הוא הצליח להפוך עובדי עבודה זרה ועריות ללא נוהגים כבוד. זה התקדמות עצומה. אבל צריך לשלם. אנחנו לא יודעים מה היה לנשמה לפני כן. וגם לא יודעים מה יהיה אחר כך. הוא מעשה באישה. דיברה עם הרב. אין לי ילדים, אין לי ילדים. הרב התפלל, ריבונו של עולם, אני רוצה ילד. אמר לו, ריבונו של עולם, ואתה חושב שאני לא יודע שהיא רוצה ילד? אתה יותר חכם ממנו, אבל לא אכפת, אני רוצה ילד, ילד. אוקיי, אני נותן לה ילד, אבל שלא תשאל שאלות. את רוצה? ילד? לי לשאול שאלות. מה אכפת לי שאלות? ילד. ילד חמוד, כזה מעניין. גיל שנתיים מת. מה עם צעקות אל הרב? אבל אמרת שלא תשאלי שאלות. אמרתי ואני שואל שאלות. תראה. מעשה במלך, גוי, שהיה לו ילד מאוד מוכשר. וזה ספר דילג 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 כיתות. וספר לא בשבילו. מורה פרטי, מורה פרטי, כבר לא בשבילו. לקח את האדם הכי חכם במדינה, הכומר הראשי, אמר כבר משהו, לכבוד יהיה לי, אבל... אני אוהב התבודדות, אני רוצה חדר אחד, אני מתבודד, שעה ביום. בבקשה. מלמד ילד, מטפס, מטפס, סקרן. מה עושה בדלת? מפתח. רזרבי, גנבים, מתחבא תחת המיטה. הכומר הראשי מוריד את הגלימה, לובש טלית ותפילין. הוא היה מאנוסים. יצא מתחת המיטה, והוא כמעט מת מפחד. אני עושה לך טובה, ואתה עכשיו יוציא אותי להורג. לא, תלמד אותי גם זה. היו מסתגרים בחדר, וימל אותו גם זה. הגיע לגיל בגרות, ברח מהמדינה, זלזל במלוכה, הגיע למדינה אחרת, התגייר, למד תורה בישיבה הזאת, ונעשה לתמיד רחם גדול. בא לשמיים, בדין של מעלה, מעלות, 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 מעלות. הקטגור, הוא נבוך. הוא מצאתי. הוא ינק מגויה. מותר לנוק מגויה, אבל ראוי שלא. עיין קיצור שולחן ערוך, עיין משה רבינו שסירב. טוב, אבל מה אתה רוצה ממנו? מה הוא היה גויה? זה עבודה שלי. כמה זמן הוא ינק? שנתיים. נשלח אותו לשנתיים, שינק מיהודי הצדיקה כדי לשלום. הקיסור, אתה לא יודע מה היה לפני כן. אתה גם לא יודע מה היה אחר כך. אתה גם לא יודע הרכבת כל הגורמים. אין בידינו, אנחנו לא מבינים. אבל רגע, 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 רגע. אבל כתוב יש מספה ולא משפט. בכל זאת זה לא משפט, זה הנגד הייחוד. קודם כל, אמרנו, ייחוד.
אגב, שם זה נקרא הנהגת המשפט, זה עירנפין. הנהגת הייחוד, עירנפין. נכון? בזמירות של שבת. עתקינו סעודתא, דאי סעודתא דזירנפין. ותיק הקדישא, תיק הקדישא זה עירנפין. זה עירנפין, קצר ולעניין. עירנפין, ארוך ארוך. וכמובן, הזירנפין יונק מעירנפין. אבל לא תמיד בנתיבים שאנחנו מבינים. יוסף זה שקוף. אבל יש דברים אחרים, זה לא שקוף, אנחנו לא יודעים. עירנפין, חשבון ארוך, שנים, דורות, אלפי שנים, עשרות אלפי שנים, לא יודעים. זירנפין זה סופו של כל ברנש, כל פושע נענש. זירנפין, קצר. פנים קצנות, קצרות, קצר ולעניין. אז מי שנסבה בלא משפט, אנחנו לא יודעים. אנחנו בוכים. אתה לא אומר, ונסבה בלא משפט, מה הבעיה? זה מוסבר על ידי לפני ואחרי אחר כך. אין בעיה, שולף אקדח, הורג אותו, גם אצלך יהיה מוסבר. בוודאי שבוכים. כתוב בגמרא שבוכים. אנחנו אוהבים אותו, אנחנו בוכים. אבל הקדוש ברוך הוא משלים. אולי משלים אחר כך, אחרי שהוא מת. אולי הוא משלים עכשיו דבר שהיה לפני כן. כל אלה סודות שאתה לא יודע. האריז"ל יודע. הולך עם התלמידים, בית קברות או קבר. האדם הזה, הוא מת בתאריך הזה, הוא עשה זה וזה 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 וזה. הלכו לעירייה, בדקו, נכון. אבל אנחנו לא אריזל, אנחנו לא יודעים סודות כאלה. איש מצרי מכה איש עברי, הרג אותו. איך קוראים לזה? מידתיות, מידתיות. אם ערבי מכה אותך, אל תהרוג אותו. זה לא הומני. תכה אותו. תשובה. משה רבינו, ראשי תיבות, משה, שת, הבל. הבל המופלא שלו, שת המופלא שלו, משה. והמצרי הזה זה קין. אמר משה רבינו, נדמה לי שכבר נפגשנו פעם, נכון? טוב, אבל משה רבינו ידע, נפגשנו, נכון? אתה לא יודע את כל החשבונות האלה. אף אחד לא יודע, חשבונות רזיים כאלה, אנחנו לא יודעים. לפעמים יש גדולי עולם יודעים, כמו שאמרתי, גזרות תח ותן, גזרות נוראיות, נוראות ואיומות בופן. אז יש נסבה בלא משפט, ולא משפט כזה, קצר ואין עכשיו. אבל יש חשבונות אחרים לקדוש ברוך הוא. ששייכים להנהגת הייחוד. כן, הוא רוצה לשאול שאלה. אני מכיר אותך. היית שואל שאלות, כן. תשובה לי, במאמר 50, יש ארבע הנהגות, מקרה. הוא אומר, יש מקרה. רמב״ם, מורה נבוכים, פרק אחרון, לפני האחרון. צדיק, יש השגחה אלוקית. חצי צדיק, חצי השגחה, רשע, אין השגחה. גם רמב"ם, גם כוזרי, אין השגחה. זה מקרה. ואם הקדוש ברוך הוא רוצה להשגיח על ידי מקרה, אתה תגיד לו שלא. אני חושב שיש על זה כמה פרקים בספר שלי, משיב הרוח. כמה פרקים על זה. מניין לרמב״ם הדבר הזה? אסתר אסתר פניי. כתוב בפירוש. אבל זה כתוב על כלל ישראל.
אותו דבר כלל פרט. הסתר פנים, הקדוש ברוך הוא לא פה. ריבונו של עולם, הצילו. הוא לא פה. אבל מה שהוא לא פה, ומחליט להיות לא פה, זה חשבון אלוקי. משל, מה דבר דומה? יוסי, בבקשה. אל תשחק עם המרק, הוא ישפך לך על המכנסיים. נגנים, נשפך. טוב, מחליפה לו מכנסיים. אחרי חמש דקות, שוב אתה משחק עם המרק, ישפר לך. לא אכפת לו. פעם שלישית, נלמת מהחדר. אמא! היא לא עונה. היא לא פה. אין לו אמא. אסתר, אסתר פניי. זה החינוך שלו. יש גבול. שישאר עם המכנסיים הרטובות, והמלוך לחות, הוא יבין. אז זה לפעמים, ההנהגה האלוקית היא להסתיר פניו. דוגמה. אני רואה אני, נותן לו 100 שקל. מגיע הביתה, איבדתי את הארנק. איפה הצדק? איפה המשפט? יש אני, שקבל צדקה, הולך לעבוד מטומטם. הולך, מוצא 500 שקל. זה לא קורה בעולם דברים כאלה? כן. מה זה? איפה המשפט? תשובה. אם כל מי שנותן צדקה בכיס אחד, מוצא פי שלוש בכיס השני, אני מבטיח לכם שכולם יהיו בעלי צדקה. ומי שלא נותן צדקה, יאבד את הארנק, כולם ייתנו צדקה. אבל אומר המדרש אז, אין עבודת השם. זה מסחר. מסחר הוגן, אבל זה מסחר. ולכן לפעמים אדם נותן צדקה. אומר, אני עובד את השם. עשיתי תשובה. אני מתאמץ ומתאמץ. מאז נופלות עליי צרות וצרורות, צרות, צרות, צרות. אלא מה אתה רוצה? שמי שעושה תשובה יהיו לו טובות? אז כולם יעשו תשובה מיום למחרת. אבל זה לא תשובה, זה מסחר. לכן לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לאדם הפוך, כדי שיהיה בחירה חופשית, כדי שיהיה לשמה. אמנם אוהבים להסביר בסמינרים, להחזיר בתשובה. אם תשמור מצוות, תהיה בריא. אם לא תשמרי טהרת המשפחה, טהרת יהיה לך סרטן. אם תשמרי, יהיה לך 1,000 ילדים שיוולדו לך כל יום, וכן הלאה, וכן הלאה. פסקה של הגריד. סולובייצ'יק, במאמר על אהבת התורה וגאולת נפש הדור. אף על פי שאני תושב אמריקה זה שנים רבות, עדיין לא סיגלתי לי את ההשקפה הפרגמטית, כוונה תועלתנית, על הדת. לדעתי, אין האמונה באה לשמש את צורכי בני אדם, ואין השאיפה הטכנולוגית שימושית שמקומה בהכרה המדעית אופיינית לחרג הטרנסצנדנטלי שבאדם. יש טכניקה, אבל אהבת השם וקוד בשם זה לא טכניקה. מעולם לא ניסיתי לבאר את תורת ישראל בקטגוריות של בריאות הנפש, שלוות הרוח וכיוצא בהן. אף על פי שגישה זו רווחת כאן גם בנוגע דעות יהודיים, חרדים ובלתי חרדים. אין אני מתלהב למראה כל אלה החיבורים והמסות שתוכם רצוף רציונליזציה בורגנית שטחית, השואפים להביא את תורת ישראל בכתר מלכות מודרני בוהמי ולהראות לשעננים בפרברי בוסטון, ניו יורק ולוס אנג'לס כי מוכשרת היא להיכנס לטרקליניהם המקושטים. נפשי בוחלת בכל אלו הדרשות הסובבות סחור סחור לנושא אחד,
שמירת המצוות טובה לעיכול המזון, לשינה מתוקה, לשלום המשפחה ולעמדה חברתית. זהו. איפרא מסתברא. אז לפעמים הקדוש ברוך הוא מתחפש במקרה. אכן אתה אל מסתתר, בכוונה הוא מסתתר, כדי שיהיה נשמע. מקרה, ראשי תיבות, רק מהשם. לא. חבל שלא אמרתי מיד בגמטריה, תראה את זה. אתה יכול לדרוש משפט, זה לא אומר שתקבל. אז מה? למה צריך ללמוד על זה? למה צריך להכיר בהנהגת המשפט? כי אמרנו. יש ייחוד בין הנהגת הייחוד והנהגת המשפט. אבל לפעמים היא קשה להבין. אז לגבי יוסף, הנה, הסברתי יפה. זה לא בעיה, כי זה ארבע פרשיות. אז גם מי שהראש קצת סתום, אפשר להבין. אבל אתה לא עושה מצוות כדי לקבל שכר, ולא עושה עבירות כדי לקבל שכר, או לפחד מעונש. אבל בי, הלוואי. הלוואי אנשים לא יעברו עבירות כי יפחדו מעונש בזה. אבל אנחנו יודעים שהנהגת הייחוד. לא אמרנו שאין הנהגת המשפט, אבל לפעמים הנהגת המשפט היא ארוכה, לוקח שנים, עשרות שנים, מאות שנים, אלפי שנים, כמו אותו מצרי, כמו גזירות תח ותת. אז יש הנהגת המשפט. לפעמים לוקח זמן. למה הקדוש ברוך הוא לא עשה מיד? זה הנהגת הייחוד. אתה רוצה להבין איך זה מסתדר יחד הנהגת הייחוד והנהגת המשפט. בקושי מבינים הנהגת המשפט, בקושי מבין הייחוד, בקושי מבינים איך מתאחדים, והרמח"ל יש לו ספר שלם על זה, ואתה רוצה שאני אענה בשתי דקות. לא ברור, מה הרמח"ל לעומתי? אז תלמד בתור עונש, גם אתה, גם אתה, ספר דעת תבונות של הרמח"ל, הוצאה מנוקדת, עם מקורות למטה וכולו, עד כאן.